אנחנו נקדים היום דברי תורה כהכנה לקראת חג השבועות, כי לא יצא לנו לדבר לפני החג אלא היום בעניין הזה. מעמד הר סיני הוא הנושא של חג השבועות, ועניינו של מעמד הר סיני בפסוק ויחן ישראל תחת ההר. אז יש לזה שני נקודות. נקודה אחת, תחת ההר, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. כביכול ישראל חונים והתורה נופלת עליהם. כאן הדבר נראה כאילו ללא רצון. כפה עליהם הר. אבל כשחז"ל לומדים את הפסוק ויחן ישראל תחת ההר כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת, מה שהיה במעמד הר סיני זאת התופעה של התאחדות כלל. אחדות של כל ישראל לצורך קבלת התורה ויכולתם לבטא את הרצון הכללי במילה אחת. כל אשר דיבר השם נעשה. זאת אומרת, ישראל עומדים לפני הר סיני ומבטאים את הרצון הכללי. וזה הדבר שמשה נצטווה לרדת אל בני ישראל ולהביא את התשובה הזו. פעם נזכר נעשה ונשמע, אבל מה שכתוב בפשטות בפרשה העוסקת בעניין, כל אשר דיבר השם נעשה. מכאן אנחנו נלמד שישראל כאיש אחד בלב אחד מקבלים את התורה באחדות מלאה. אנחנו נעשה את התורה, נעשה את ההנהגה שלנו המעשית בפועל. המציאות שתהיה בפועל היא המציאות שעכשיו אנחנו מתבקשים לעמוד. איש אחד, לב אחד, זאת תהיה מציאות עם ישראל במשך כל הדורות. ואומנם, זאת תהיה הנקודה המבטאת את עם ישראל לדורי דור. יש עניין של בתוך 10 מישראל שכינה שורה. וכשישראל מתאחדים כולם יחד כאיש אחד ולב אחד, אז דברי התורה האלה הופכים להיות כוח אדיר. כי כולם רואים את זה יחד. וכולם תופסים שאני בלעדיך לא יכול לעשות את התורה. נעשה, נשלים. אם אני מרחיב את המושג הזה קצת יותר, אז המשמעות היא שלמעשה כל יהודי ויהודי מקיים את התורה בפרטיותו, ולמעשה הוא לא יכול לקיים את כל הצד של התורה. אלא אני אקיים את התורה רק אם אתה ברוחך ובדרכך המיוחדת, ושישראל שונים זה מזה. הם מתחברים את עצמם יחד, באותו רגע הם למעשה כוללים את כל קבלות התורה יחד. את כל המציאות של התורה יחד. והביטוי הזה אינו דומה מרובים העושים את התורה ליחידים העושים את התורה. מזה נובע העניין הזה של תפילה. תפילה במניין. תפילה במניין, אנחנו בתוך 10 שכינה שורה. ואם אני אומר שכינה שורה, למה היא שורה שכינה בתוך 10 עם ישראל? מפני שהעניין האלוהי מתגלה כשאנחנו יחד. ואפילו אם כל אחד מאיתנו לא מגיע לשיא התפילה, במציאות הכוללת שכל אחד ואחד מחבר, נוצר
ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פנינו. זה היסוד של תורה. אולי סביב זה אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מעבר לאהבה האישית שכל אחד ואחד צריך לאהוב את השני. זה כל התורה כולה. כי כל עניין התורה כולה, שלא תהיה חס ושלום עוולה של איש כנגד רעהו. ולא תהיה הסתכלות אינדיבידואלית של כל אחד ואחד. אני לא מסתכל, כשרע לך, רע לי. כשטוב לך, טוב לי. כולנו יחד. וזה למעשה כל דיני החסד. כל השמחה, כל הקיבוצים שישראל, עם ישראל צריך להתכנס בהר הבית בכינוסים הגדולים, לעמוד יחד, כי כשישראל מתכנסים יחד, אין לך שמחה גדולה מלו. זה ההתגלות. לא היו ימים טובים מישראל, כתוב באב וכיום הכיפורים. מה קרה ביום הכיפורים? למה זה היו הימים הכי טובים מישראל? כשישראל מתקדשים לקבלת התורה, הם מופיעים בשיא שלמותה. כל שמחה קיימת. בט"ו באב הותרו השבטים זה בזה. הותרו להינשא, איש יכול להינשא עם מישהו שאינו מהשבט שלו. קודם היה גזירה נוראה בעקבות הכעס על שבט בנימין, ששבט בנימין לא נתנו לעם ישראל לבוא ולהרוג את האנשים הפראים שזנו עם הפילג בגבעה וגם גרמו בסופו של דבר למיתתה נוראה, ואז הם גזרו גזירה כשהייתה מלחמה קשה בינם ובין בנימין, שאיש מאיתנו לא ייתן את ביתו לבנימין. מה זה? פילוג בעם ישראל? מתוך מטרה שנראית לכם קדושה. אבל הפילוג הזה למעשה עמד לחסל את שבט בנימין לגמרי, כי לא היה מי שיישא את הבנות שלהם, ולא היה מי שייתן את ביתו לשבט בנימין שיוכלו לקחת משבט אחר שאין להם בנות. מציאות נוראה נוצרה שם. והאחדות של עם ישראל היא המציאות הנורמלית. בעקבות הדבר הגדול הזה של התאחדות השבטים, אז אנחנו רואים איך שנוצר בשילה, המרכז הגדול, שם מופיע רוח הקודש, וחנה מסוגלת להרות, והיא מולידה את מישהו שמסוגל לאחד את עם ישראל, כמו שמואל, משה וכהניו, משה ואהרון וכהניו. שמואל וקורא שמו. שקול היה שמואל כנגד משה ואהרון. הצליחו, הוא הצליח לעשות את מה שעשה משה ואהרון, עשה שמואל. הוא הצליח להקריא את שם השם, ליצור את האחדות הישראלית. הכל כתוצאה מהבנה מה זה אחדות ישראל, כמה היא תופסת, כמה היא יכולה להמליך. וזה היסוד גם של דוד המלך. דוד המלך מצליח לאחד את האומה, וכמה מאמצים הוא משקיע באחדות האומה הזאת. וכי זה זהירות, אני נזהר מלפגוע במלכותו של שאול, כי לא נעימה. זה לשמור על ואהבת לרעך כמוך, לשמור על האחדות. אם אנחנו מסוגלים להסתכל על הדברים האלה כך, אנחנו מבינים שלמותנו הוא באחדותנו. אין שלמות יותר גדולה לאדם אשר באחדות של כלל ישראל. כל יהודי ויהודי נותן את הצד שלו, ויחד אנחנו מגלים את השלמות שלנו. וזה כל הרעיון של תורה. תורה לא ניתנה ליחידים, תורה לא ניתנה לאברהם אבינו, לא ניתנה ליצחק וליעקב. האנשים הכי גדולים בעולם לא קיבלו תורה. תורה מקבלת אומה, שהיא מסוגלת לגלות איך שהיא כולה יחד מגלה את השלמות.
וככה עומד יעקב מול שבטי ישראל, וברגע זה שהוא רואה אותם יחד מאוחדים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הוא רואה את אחדות ישראל, הוא רואה מה זה כלל ישראל. זה כל הרעיון היהודי, זה כל הרעיון המוסר היהודי, שאנחנו אחד. אנחנו לא כל אחד ואחד עושה את הטוב שלו. אנחנו עושים את הטוב שלנו על ידי התאחדות כל הכוחות שלנו באותו עניין. לנוצרים הייתה טענה נגד היהודים, אני קורא קטע מתוך הברית החדשה, והקטע הזה שהברית החדשה אומר שהתורה אומרת, או יותר נכון אומר, החכמים אומרים, מה שכתוב בתורה, כתוב בתורה לפי הסבר חכמי ישראל, מאי דשני הלך לחברך לא תאמין. הם דורשים מוסר כזה, שאתה לא תעשה את מה ששנוא עליך. אבל אני אומר, ככה מופיע בשם אותו האיש, אני אומר, ואהבת לרעך כמוך. אתם שמים לב? בתורה באמת כתוב, ואהבת לרעך כמוך. בא התרגום של חכמי ישראל והתרגום של האונקלוס על אותו מקום, ואמר, מה שכתוב ואהבת לרעך כמוך, זה לא שתאהב את השני, אלא מה ששנוא עליך, לחברך לא תעשה. בואו תשימו לב. רבי עקיבא אומר ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. חכמי ישראל חשבו שמה שכתוב ואהבת לרעך כמוך שזה כלל גדול, משמעותו האמיתית, השלמה בתפיסה היהודית, שמה ששנוא עליך לחברך לא תעשה. הנוצרים באים לבשר בשורה כביכול יותר גדולה. היהודים מפרשים את הדברים בצורה שלילית. אנחנו רוצים את הדבר החיובי, לא את השלילה. ואנחנו באים לומר בעולם, ואהבת לרעך כמוך, זה האמת. מה ששנוא עליך לחברך לא תעשה, כל התפיסה הזאת שלא תעשה, היא למעשה הקטנה של הדרישה של התורה. התורה דורשת דרישה כל כך מוחלטת, ואהבת לרעך כמוך. לא מה אתם מצמצמים. טענה מעניינת של הנצרות נגד היהדות. ואני הייתי רוצה לעורר כאן את השאלה הזו לפנינו, לחשוב במה הנוצרים צודקים, ובמה היהדות היא צודקת מעבר אליהם. כשהיא אומרת מה ששנוא עליך, לחברך לא תעשה, זה למעשה הביטוי המוחלט יותר מאשר ואהבת לרעך כמוך. אף שלכאורה ואהבת לרעך כמוך, זה תאהב את השני בדיוק כמו שאתה אוהב את עצמך. שיא השיאים. למה במה ששנוא עליך לחברך לא תעשה, זה כלל יותר גדול. זה יותר, האמת הפרשנית הזאת היא יותר אמיתית. ולכן הם מפרשים את זה מהכלל הזה של מה ששנוא עליך לא תעשה, או במילים אחרות, למה לא תעשה יותר גדול מעשה. איפה הוא מרחיב על לא תעשה יותר מאשר עשה. האם מישהו בתוך החבורה שיושב כאן עכשיו מוכן לנסות להסביר מה ההבדל ומהי המשמעות שיכולה להתפרש? האמרה הזאת של המצווה הזאת של ואהבת לרעך כמוך, שהיא באמת המצווה המרכזית, כמו שאומר רבי עקיבא, זה הכלל של כל התורה.
כי כל עניין התורה זה להעמיד אותנו באחווה וחיבור, זה דיברנו, זה עם ישראל. שאנחנו נשמה אחת, ואם לאחד חסר משהו, חסר לי. לכן ייתכן. במה האמירה הזאת של מה דשניא הלך לחברך לא תאהבי, מה היא באה לפתור? מה היא כללה הרבה יותר מאשר אמירה תאהב את השני. לאהוב את הבריות זה מצומצם. לא לעשות דבר שחברי, שחברי, שאני לא סובל שיעשו נגדי, זה הרבה יותר כולל. האם מישהו היה מוכן להסביר לי? מה באמת אפשר? נו, יש ניסיון להגיד, איזה נקודה מרחיב על מה ששנוא עליך לחברך לא תעשה? מה יש בו יותר? כן. אני חושב שאהבת לך כמוך, זה גם לא גדול, כי לפעמים האדם לא אוהב את עצמו. איך? לפעמים האדם לא אוהב את עצמו. כלומר, במקרה באדם את עצמו לא אוהב, אז רק רגע, אתה מעיר הערה, מעניין מאוד, אתה אומר, לא כל בני אדם אוהבים את עצמם. יש בני אדם שמוכנים בדברים מסוימים להתאכזר כלפי עצמם. ואהבת לרעך כמוך, אז זה מעמיד את העניין הזה, שאתה אומר, לעצמי אני לא דואג, אז גם לך אני לא דואג. ואני אוהב את ראי בדיוק, אני לא אוהב כסף. לכן אני גם לא אוהב שלחברי יהיה כסף. אני יכול לגרום לו שהוא ירוויח? אני לא צריך לי כסף, למה שהוא ירוויח? ואהבת לרעך כמוך יכול להיות למקרים שבן אדם אוהב להיות מסוגף, חסר כל. אבל אני אוהב לשני כמוני, כי גם רוצה להיות מסוגף. אני רוצה שאני בזה צמצמתי את העניין. במה אני עוד צמצמתי? למה יש? בבקשה, מה אתה רוצה להגיד? לא רצית, אתה עוד חושב. בסדר. כן, בבקשה. הרבי שדווקא לך, אני לא... בבקשה? הרבי שזה כמו שהוא מודע, שזה דווקא לך, אבל לא מישהו יהיה. או. ואהבת לרעך כמוך, אפשר לפרש את זה. אלה שמסכימים איתך, תאהב אותם. ואלה שאינם מסכימים איתך, אל תאהב אותך. זה כבר מגביל. אולי אני לא רואה אותו כרע שלי, אז אני לא אוהב אותו. מה יש בביטוי, מאי דשניא לך בחברך לא תעביד יותר מזה? כן. למה הלא תעשה יכול להיות יותר מושלם מהעשה? מה? אתה אומר יפה מאוד. שמעת מה שהוא אומר? מי ששולל דבר, הוא שולל אותו בצורה מוחלטת. מה ששנוא עליך, לא נכבד לך את הדברים הגדולים. מה שאתה לא יכול לסבול, שיעשו לך, את זה לא תעשה בשום אופן לחברך. הדברים שאתה מרגיש, ואין אדם שלא מרגיש דברים מסוימים שמרגיזים אותו, איך זה יכול להיות שכך אסור? אם אתה מרגיש שזה שנוא עליך שיש תופעה כזאת בתוך העולם,
אל תעשה אתה את זה לחברך. בצורה מוחלטת. אתה לא יכול לסבול רוע. אתה לא יכול לסבול דברים שמרגיזים ומכאיבים. למה אתה עושה? הרי אתה לא היית יכול לסבול את זה. מה ששנוא עליך. אל תעשה שהוא לא יסבול. תן לו את ההרגשה הטובה. שירגיש בעולם טוב. תעזור לו. אל תחסום אותו בשום דבר. התפיסה של הלא תעשה היא למעשה שוללת את המקום שבו לא פועלים בצורה הגונה וישרה כלל. יש רמת מידה מוחלטת. אותך זה מרגיז, חס וחלילה אל תעשה דבר כזה למישהו אחר. והיהדות במוסריותה, התורה שבעל פה במוסריותה המוחלטת, לא תעשה שלה, היא מבטאת אני לא רוצה לתת שום מקום לאיזה שהיא קפריזה של אחד נגד השני. ומתי אתה יודע שהיא קפריזה? ברגע זה שאתה יודע שאתה לא היית סובל שעשו לך את הדברים האלה. זה מרחיב את ואהבת לרעך כמוך לכל דבר. אתה מתעלם ממנו, אתה כבר עובר על מה דשניא עליך. אתה לא היית סובל שמישהו יתעלם ממך. הוא נמצא בצרה, ואתה עובר על ידו ולא עושה שום דבר לעזור לו, אתה לא היית יכול לסבול שמישהו רואה בצערך ובכלל לא מתחשב. הטבע היהודי כאן מגיע לעומק הורתה. זה קשור לאיש הגדול, קשור לילד הקטן, קשור לאיש הזקן. מה שצריך עליך תחשוב? שלא תיתן למישהו אחר. זה מצב של אהבה אקטיבית. זה לא פסיבית. כמו שהנוצרים חשבו. זה בכלל לא פסיבית. זה שיא השיאים. אני תמיד אוהב. ואני תמיד לא מתעלם. מבשרך אל תתעלם. אתה לא יכול בשום אופן להתעלם מחבריך. לא תעמוד על דם רעך. מה זה לא תעמוד על דם רעך? אתה לא רשאי בשום אופן לראות שמישהו נפגע ואתה לא חש לעזרתו. זה מופיע בלא תעשה. אבל כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה מיד רץ וחייב לטפל, זה העשה הכי גדול. לא תעמוד על דם רעך, זה אומר שאפילו בחצי התעלמות, בחצי עין, אתה לא רשאי. התורה לוקחת את הדברים בלשונה עצמה, אומרת לא תעמוד על דם רעך, אתה חייב לעמוד, כשהאיש נמצא במצוקה, לעמוד מיד. ולא להגיד, אני לא ראיתי, אני לא מרגיש טוב, אני חייב לרוץ הביתה. אדוני, האם תירוץ כזה היית מקבל לגבי עצמך? שפלוני אלמוני רץ ורואה אותך מדמם, והוא לא ניגש אליך? מה דשניא עליך? מה שאתה לא יכול לסבול, יש לך הרגשה מוסרית. אותה הרגשה מוסרית שיש לך כלפי עצמך, תרגיש את אותה הרגשה מוסרית. כלפיו, אז הטוב הוא שופע. מה עשתה התורה על ידי הלא תעשה? התורה עשתה על ידי הלא תעשה בירור מוחלט שכל מקום שאין תעשה של הטוב, של ואהבת לרעך כמוך, זה נורא. למשל, הרמב"ם מפרש, מאיפה אנחנו מוצאים שיש מצווה, מאיפה אנחנו מוצאים שיש מצווה לגייר גרים. אני מקווה שאתם מעירים לנושא הזה של גרים. זה ויכוח בחברה הישראלית. יש צועקים נגד גיור גרים, נגד גיורי צה"ל, נגד גיורי רבני צוהר, נגד... יוצאים מלחמות, צריכים לשמור על טהרת עם ישראל. איך אנחנו נקבע את הדעה שלנו, האם יש מצווה לגייר או אין מצווה לגייר? מה נקודת המפתח שלנו? שיש גירים בתורה אנחנו רואים, אבל כשאנחנו רואים את רות המואביה
בפרשת של בועז, רות המואביה מגלה שהיא לא מוכנה לתת לחמותה ללכת לבד. מה הייתי זניע לך לחברך לא תביא? והיא מרגישה שהיא חייבת להחיות את חמותה. היא חייבת להיות המשען לחם שלה, היא תביא לה לחם. האישה העשירה הזאת שכולם חושבים שיש לה הכל, אין לה כלום, ענייה, אין לה קציר שעורים, אין לה מה לאכול בבית. זה הופך את זה להיות מצוות עשה. האם לגייר אותה זה דבר שצריכים לרוץ ולהזדרז או לא? אנחנו מיד רואים מה שבועז עושה. איך הוא רץ, איך הוא פועל. יפה. אז לומדים מצוות גיור מאיך שבועז רץ ומתרוצץ כדי לעזור לה. כדי לחזור לתוך עם ישראל, להיכנס לעם ישראל. זה גילוי נפלא. אבל מאיפה לומדים שיש מצווה לגייר? אומר הרמב"ם. לומדים את זה מהמצווה של ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. משם לומדים את זה. מה שאנחנו קוראים, ואהבת את השם אלוקיך. עוד פעם, אתה יכול להגיד מילים כאלה? צריכים לאהוב את השם. וכל גוי אוהב את השם. הוא מתרגש. הוא אוהב. לא. ואהבת את השם אלוהיך, תאהב את השם על הבריות. ומכאן לומד הרמב"ם שזה המקור למצוות גרים. תאהב את השם על הבריות. אתה צריך להביא את המצב האקטיבי, ואם אתה מונע מאנשים שרוצים להתקרב, אתה לא מאהב עליהם, אתה מצווה לאהב. אז המצווה יוצאת כל כך ברורה בדברי הרמב"ם, תאהב, שיתחברו. אז המגמה היא חיובית. וחס וחלילה, אם אתה לא מאהב על הבריות, לא תונו את הגרים. ואהבתם את הגר. יש איסור של הודעת הגר, לצייר אותו. אסור להגיד לגר, זכור מעשיך הראשונים. הרי פעם לא היית יהודי, אל תשכח. מי שאומר לגוי ככה, הרי אתה לפני זמן היית אוכל נבלות והיית עובד עבודה זרה. מי שאומר ככה עובר על הודעת הגר. אתה, מה שצריך עליך על תעשה לשני, ואתה חייב להביא אותו להרגישה טובה כמו שאתה היית רוצה שיקבלו אותך. איך אתה יכול לעשות לאנשים דבר הפוך? אתה צריך להיות האיש התומך, בטוב, בחיוב. כי אם מישהו היה עושה לך ומונע ממך את החיוב, אתה היית מרגיש את זה כדבר נורא, כבגידה בהשם. הוא ואתה זה נשמה אחת, אז אתה יכול להתכחש אליו. אם הוא לא יתגייר, אתה פוגם כביכול במידת החסד הגדולה שלך, שאתה רוצה לעזור לכל אחד, ואתה לא יכול להתאכזר לשיר את השני בלי התמיכה הראויה. אז אם כל אחד ואחד מאיתנו רוצה לבדוק זה טוב או שזה רע, לא לשאול מה אומרים הרבנים. כל אחד ישאל מה ליבו אומר לו. אם הוא היה רוצה לבוא ולהתגייר, האם מותר היה להעמיד לו מכשולים? הוא היה צריך למצוא את כל הדרך, הוא רוצה להיות קרוב לשם. תעזור לו להיות קרוב לשם. הוא רוצה קרוב צדיק, תעזור לו להיות צדיק, אתה יודע? אבל תעזור לו להיות הכי גדול שהוא רוצה להיות. מה ניסני הלך לחברך לא תאמין? אז ואהבת את השם אלוקיך, אם אתה אוהב את השם אלוקיך, אתה רוצה לראות איך שכולם מקושרים לשם. לא רק אתה, כמו שאתה יודע שאם אתה רחוק מהשם זה נורא,
תשמור על האיש הזה, שכשהוא רוצה להיות קרוב להשם, אל תעשה לו רע, אל תדחה אותו. תקרב אותו. אז הכלל המוסרי הזה שאנחנו עוסקים בו עכשיו, זה עומד במעמד הר סיני. ויחן ישראל, כל עם ישראל עומדים לפני השם, ואומרים כל אשר דיבר השם נעשה. אני יודע שאני לא יכול לעשות לבד, אבל אני ואתה יחד נעשה משהו שלם. יכול שאתה תשמור צד אחד של המצוות, ואני אצליח לשמור צד שני של המצוות. יכול שאתה בתפילה מכוון בתפילה זו, ואני מכוון בתפילה אחרת. יחד נתחבר יחד לאחדות אחת שלמה, של תפילה הגונה. זה עובד השם ברגש, זה עובד השם בשכל, זה עובד בכל אחד בדרך שלו, וכשאנחנו עובדים יחד, אנחנו עובדים את השם, מתקרבים לשם. אז היסוד של ישראל, ויחן ישראל תחת ההר, כאיש אחד בלב אחד. אנחנו כולם עומדים כאיש אחד, ומה שהאחד רוצה ליצור, גם השני רוצה ליצור, אבל כל אחד יוצר את החלק המיוחד שלו. יש בהקל. פרשת קדושים בהקל נאמר. כשאמרו לישראל פרשת קדושים, פרשה שדורשת אותה, ואהבת לרעך כמוך, שדורשת את הדברים הכי נעלים שבאדם. את הקדושה. בקדושים תהיו, בהקל נאמר. אתה שומע את זה, גם העבדים שומעים את זה, גם הקטנים שומעים את זה, גם הצדיקים שומעים את זה, גם הרשעים שומעים את זה. כולם מאחדים את ההסתכלות שלהם, ובאהבת אחת עם ישראל מקבל שלמות אחת. זהו הגדלות המיוחדת של הר סיני, ואת אשר ישנו פה עמנו היום, את אשר איננו עומד פה עמנו היום, המעמד הר סיני כולל את כולם, גם אלה שלא נמצאים כאן. הם כולם למעשה מאוחדים במושג הזה שנקרא כלל ישראל. וכולם, אפילו גרים שהתגרמו לעתיד, כולם עומדים כאן היום. אתם נמצאים כאן היום כולכם. גם הגרים נמצאים כאן, גם הנשמות שלהם שעדיין לא באו למחנה, אבל הם יהיו חלק מתוך המחנה, והם יבואו ויופיעו כאחדות אחת שלמה. את המציאות הזאת אנחנו צריכים להבין גם בסיפור של רות ובועז והשיחות שלו והטיפול שלו בגיורת, וגם את כל העניינים שלנו בעולם. איך אנחנו ניגשים לתורה? אני לא לבד. אני ואתה יחד. אני לבד לא יכול לעשות מניין. אבל במניין, כשאנחנו מתפללים יחד, ואנחנו כולנו מכוונים ואומרים יש מי רבה, אתה אומר ככה ואני אומר אחרת, וכולנו יחד עובדים. זה המציאות המיוחדת של חג השבועות, שמגלה את אחדותנו ואחריותנו לאחדות ישראל ממש. וזה למעשה יכול להתרחב אצלנו ולכל עניין. דבר אחד, שכל הפורש מן הציבור, אז הוא לא רואה בנחמת הציבור. אדם שהציבור נמצא במצוקה וזה לא מעניין אותו, הוא לא יזכה לראות את נחמת הציבור. בן אדם שעומד במלחמה ולא מצטרף עם עם ישראל, הוא לא יזכה לראות את נחמת הציבור ואת הניצחון. אחד שרואה את ארץ ישראל מצפה לבניה וזה לא מעניין אותו, הוא לא יראה בנחמת הציבור. המציאות שלנו היא הרצון הכללי להתאחד יחד כדי שנשלים כולנו כאחד, ברכנו אבינו כולנו כאחד יחד באור פניך. אני מזה רוצה להגיע לדברים אולי יותר מעשיים. יש כל מיני מצוות שמוטלות עלינו כציבור בישיבה. כל מי שמגיע לישיבה הוא בדרך כלל מתפעל מאוד מבחורי ישיבה. למה הוא מתפעל? בגלל שהוא רואה שנגיד הוא עולה למעלה עם הילד שלו של בר מצווה, והוא רואה את כל החבורה שלנו לוקחים ורוקדים איתו. אז הוא אומר, איזה חבורה גדולה. זה כאילו זה שם גדול.
הוא מרגיש שאנחנו לא עומדים בנגד. אנחנו מחוברים לשמחתו. כשאנחנו מחוברים לשמחתו, הוא מחובר לשמחתנו. וזה באמת עבודה גדולה מאוד. קידוש השם גדול מאוד. כשילדים באים הנה ומבקשים ללמוד לבר מצווה, ובחור לוקח ילד כזה של בר מצווה, לומד איתו, מדבר על ליבו, מתוך חיבה ואהבה, רק זה. הוא לא שונא אותו. מה דשניא הלך לחברך לא תמיד? הוא ההפך, הוא אוהב אותו בכל דבר שהוא רוצה, הוא רוצה להנעים לו את הרגשת הקשר. הוא אוהב אותו. הוא קיים את ואהבת לרעך כמוך, אבל הוא מצליח להזרים לשני זרם של אהבה, שחושבים על כאילו אותו דבר. נכון שהילד הזה, אולי לא ילך תפילין גם אחר כך. ונכון שההורים שלו הם לא הכי צדיקים. הם באים לישיבה, הם מרגישים אחרת לגמרי. מה התכונה היפה שיש בישיבה? שבחורים באים לשמחה שלא נוגעת להם בכלל. אבל כמו שהם לא היו רוצים, שהם היו באים לעשות בר מצווה לילד שלהם, והציבור לא היה שותף לעניין, מה אני עליו לחבר אותו תמיד? אני רוצה לעשות לך טוב. אז זה לוקח אותו בכתפיים, וזה מצלם, וזה. כל אחד עושה את שלו. זאת עבודת השם האמיתית, מתוך חיבה וחיבור. בישיבה יש מפעל מאוד מאוד יפה. הישיבה מרגישה את עצמה כבעלת צדקה לעיר. אז יש לנו, הבחורים רצים מתוך ארוחת בוקר ומנסים לעזור, לפרק איזה משאית שהגיעה, או לעבוד בערב ולהתחיל לארגן את כל הקופסאות של רב חיים, וכל אחד נותן את הידיים שלו, את המאמצים שלו, לארגן, לסדר. אחר כך באים אנשים מתוך העיר, וגם הם באים לעשות ולטפל. איזה יופי. כולם יחד, מקושרים למצווה, מחוברים למצווה. אתה רואה מה עושה מצווה באהבת חברים, בדמותה של הישיבה. ביראת שמיים שלנו, אנחנו עוסקים רק בסך הכל במלפפונים, או בגזר, או בתפוח אדמה, אבל תפוח אדמה זה משהו גדול. כי אנחנו מבטאים בו את כל ליבנו, לאנשים הנצרכים, לכל האנשים האחרים. והנה, קורה מקרה שבחור הולך לחדר ואומר, מה אני צריך לתת עם עניינים האלה? זה מבטל אותי מתורה, או אני ככה לא יכול לעשות את ההתעמלות הבוקר שלי, שאני רגיל לעשות. שיעשו את זה, האלה שיש להם זמן לעשות. במילים אחרים, שהפריירים יעשו. ואתה משאיר את החברים שלך לבד. אלה יעסקו, ואני, מה נשאר לעניינים האלה? שאורי אחראי. למה עושים שם בירור ולהוציא את הטוב מתוך הרע? שאורי יעמוד שם, יעמוד ויברר את הדברים. אורי כמובן לא יכול לברר את כל הדברים האלה. אבל בסדר, אז יש לנו 5 פריירים שהם יעמדו כל היום ויעשו. מה דשניא הלך? לחברך לא תמיד. כאן הדברים פשוטים. הרי אם אתה היית רואה שמשאירים אותך לבד, ואלה הולכים החוצה, אתה שנוא עליך. איך זה יכול להיות שאתם לא נותנים יד, שאתם לא מאוחדים יחד? אתם משאירים עליי את כל העול, הרי אני עובד פי 5. אתה אוהב ככה לעבוד. דווקא טוב מאוד. תתאמץ קצת, זה אתה אוהב. אני לא אוהב, אז אני הולך הצידה. רבותיי, רואים שהמידות עובדות. ככה זה עובד. לא רק ואהבת לרעך כמוך. כשאתה אוהב את מה שאתה דואג לעצמך, תאהב אותו, לתת לו את אותו דבר. לא לתת לו אותו דבר. אל תשאיר בעצמך את ההרגשה הקשה הזאת שהוא מרגיש שאתה מטיל עליו את כל העול. הרי זה שנוא עליך. אתה מרגיש כמה זה רע, אבל לא תעשה, אתה מרגיש את כל העניין. אז האחדות זה לא רק האחדות החיובית.
האחדות החיובית מתגלה בזה שאתה שונא את מי שמקלקל את האחדות החיובית. את מי שמעבד אותה. כשמעבדים את זה לגביך אתה מרגיש את זה היטב. אז תדע להסתכל על זה גם על שני. חג השבועות אומר לנו שכולנו עומדים תחת ההר. כולנו עומדים ככה תחת ההר, ועל ידי שכולנו מתחברים, ההר עולה על ידינו. ואנחנו עולים להיות פאר ההר. אוזן שמע בהר סיני היא האוזן האלוקית, ששמענו אותה כולנו יחד בצדדים החיוביים שלנו. אבל אם אנחנו לא יודעים לאחד את הדברים בצורה החיובית האמיתית, ועד כדי לא תעשה. עד כדי שאני אומר, מה דשניא לך לחברך לא תעשה. אתה בודק את הדברים ישר, לא בעיניים נוצריות, אבל בעיניים יהודיות. שכשאני מבין עליי הדבר הזה היה פוגם לי את הכל, אז אני מבין שבאותו רגע אתה בעצמך עומד במצב שאתה פוגם את הכל. אתה לא רואה את עצמך עם הציבור, ואתה לא חש לעובדה הזאת שבגלל שאתה משתמט מצורכי הציבור, אתה גורם צער גדול לשכינה, צער גדול לאחדות הזאת. לדבר שמייחד את כולנו כאן בישיבה. אין דבר שמייחד אותנו יותר מזה שכולם יודעים שאנחנו אנשים שאוהבים. ואהבת לרעך כמוך, אבל אנחנו אוהבים בצורה ישרה. אנחנו לא מטילים את העול שלנו על מישהו אחר, אנחנו שותפים לדבר מצווה, ואין מי שלא נהנה מזה ומרגיש את הייחוד. זה נקודת מעמד הר סיני לקראת חג השבועות. לראות איך שבועז עוזר, אומר לחבר'ה, תשאולו לה מהדברים. כשאתם אוספים את החיטה והשיבולים, תדאגו לכך שיהיה תמיד לקט שם בצד. היא הולכת ואוספת, שיהיה לה מה לאסוף. ושהיא לא תרגיש שאתם באמת עושים את זה כך. היא תחשוב שסתם נפל לכם. ואתם תרגישו שעשיתם לה טובה, מפני שנתתם לה את זה בעין יפה, שהיא מרגישה שהיא אספה. והיא תביא את מה שהיא אספה, והיא תרגיש טוב. תעניקו לשני את הרגשה הטובה, שאנחנו אחים. ואם אחד מחסר במצווה, אז אחד מחסר בשני את המצווה. אז מבט מיוחד על חג השבועות הזה, על מתן תורה הזה, שיהיה בפינו בהצלחה ושמחת החג, בלקט שכחה.